אהלן לכל הצופים והצופות, מאזינים, מאזינות, חובבי הקרוספיט בישראל. כאן קואוץ' נימו נמצא איתי מלמטה, ולד פטרטי, ומלמעלה, לפחות ככה אני רואה אותם, תומר ניקו סבג. מדהים. מה המצב, חבר'ה? על הכיפה, נכון. אני גשום בכיף. משתקם מלילה של נובגוד, אז איך, איך, איך 2026 אליכם עד כה? תומר לא, יגיד לנו שלא התחילה משהו. לא משהו, לא בתחום. אבל יש הרבה גשם, זה טוב. אבל ולד, יותר מעניין. אני הלכתי לישון אתמול ב-10, ילדים קטנים וכאלה, זה לא מרגש. ולד אני יספר לנו ב-11. על אני הנוביגוד. ב-11. סנובנגוד. אז זהו שהוא היה מאוד מאוד רגוע. אני פשוט, כאילו, כנראה שלא יודע, קצת צברתי קצת חוסר שעות שינה, ואז סיימנו, עולה עכשיו בשבוע 37 להיריון, זה לא שותה הרבה. אז סיימנו איזה בקבוק יין וקצת, כן. סיימנו היא לא איזה שותה בקבוק הרבה, יין. אתה מבין? אני, וזהו, ונגמרתי, כאילו 11, אני פשוט נרדמתי, אני כאילו הייתי מת, ובבוקר לקח לי זמן לקום, כאילו אני באמת עם הנגובר, וזה יותר הנגובר של שינה כזה, פחות של השפעות אלכוהול. אז היה מאוד רגוע, היה מאוד רגוע הפעם. לא להאמין, אחי. אנחנו נחלשים, שעברה, אנחנו לעומת פשוט זאת, נחלשים כאילו, עם הגיל, זהו, שנה אין יותר שעברה כבד. היינו בתאילנד, בנובגוד, וזה היה אחרת. היה שם מלא רוסים גם, אז כאילו זה היה וואו, פאן. אז זה היה סבבה, זה היה זה היה סבבה שווה. לאזן את אז זה. נספר על זה בפרק הבא, אני רוצה שתספר לנו על תאילנד. בגדול התכנסנו לאיזשהו פרק קצר ככה לקראת התחלה, התכנון של RFA 2026 התחיל, וחשבנו שיהיה נחמד קצת לעשות איזשהו ריוויו. עד עכשיו לא עשינו איזשהו ריוויו למהלך השנים, להסתכל על RFA כי קודם כל זה התחרות הרשמית של ישראל, שתיים, לנסות לבחון אותו כאיזשהו מנוף של התפתחות של הספורט, של הספורטאים בארץ, לראות איפה הוא טוב, לראות איפה הוא לא טוב, ובכלל, קצת להתרפק על העבר. שניכם ספורטאים תחרותיים די מתחילת הדרך. ולד, גם בתחילת הדרך אני לא זוכר שהיה לך שיער, אז מתי כן היה לך, אחי? אני חושב שבערפי 2014 זו השנה האחרונה שהיה לשיער. אז שניכם בעצם ספורטאים תחרותיים די מתחילת הדרך של ה-RFA, רוצים קצת לעלות אבק ולהתרפק כמה חזקים ויפים הייתם, אפשר, ומשם ניקח את זה לאיך התחרות התפתחה. אז מה הזיכרון הראשון שלכם תשמע, מה-RFA? קודם כל אני חייב להגיד שאני ממש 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 לא ספורטאי חזק. ה-RFA, רוב ה-RFA, אני הסתכלתי על אח שלי שהוא ספורטאי חזק מהצד. וככה אני עוד זוכר מ-2012, אפילו 11, שעוד אני הייתי בצבא, והוא כבר התאמן בהרצליה, שבעצם היה המועדון היחיד והמקה של הקרוספיט שכולנו התחלנו בו דאז. ושמה היה, זה לא, אפילו לא היה RFA, זה היה איזשהו ביטוי כזה שעומרי זרק בשביל המיתוג והשיווק של זה, לא באמת RFA כמו שאנחנו מכירים אותו היום. אני חושב שזה אפילו היה יום הולדת של המועדון, נכון? זה היה יום הולדת של המועדון, ב-2011 זה היה שנה ראשונה, 2010 הוא קם, וב-2011 הייתה יום הולדת כזו. גם הלוקיישן היה במטווח הישן בהרצליה, למי שמכיר את המטווח האולימפי, ברחבה העגולה הזאת שם, בחצי אמפי הזה. ובעצם כמו כל תחרות היום בבוקס שעושים כזה פיטסטין רעננה, whatever, זה מה שזה היה אז, אוקיי? ככה זה גם נראה, וזה היה מגניב, סופר מחתרתי, כאילו הכי אג'י ורו, היה אנשים שהיום אנחנו לא מכירים אותם, ככה שמות מיתולוגיים, אתם יודעים מי זכה ב-RFA של 2011? ב-2011 אין לי מושג, 12 כבר הייתי שם, אז ב-11 11, לא יודע, יכול להיות. בחור מאוד מוכשר בשם איליה, מי שזוכר אותו, הוא הלך ללמוד רפואה בארצות הברית, אחר כך. וואו. בחור קטן כזה, חזק, איליה אבל אמריקאי, לא איליה רוסי. זה לא... לא בטוח. לא זה שהיה... לא, זהו, כי היה אחד עם גלח כזה. והעונה לשם ג'ואנה, הידועה בתור שואנה. וואו. מאמנת מיתולוגית. מאמנת מיתולוגית.
2011 היה מאוד, כולם, נכון, לגמרי. כולם אז כאילו, קיבלו זה היה מנחת מאוד, זרוע. תחשבו היום אנחנו מכירים כזה תחרויות קהילתיות במועדונים, זה היה ככה, רק שזאת הייתה הקהילה היחידה בארץ. אז גם בא ההוא משם והוא משם, כן, כן, זה היה... וכמו כזה ספורט הדמים, שכל מי שיודע להילחם מגיע, כזה כל מי שיודע לעשות כושר גופני מגיע, ובואו נראה כאילו מי יוצא און טופ. זה היה ממש ממש ככה. גדול. כן, כן, מאוד מחתרתי, גם המילה קרוספיט לא הייתה ידועה בארץ, חבר'ה בכלל, באמת, גרעין מאוד קטן התחיל שם בהרצליה, ומהגרעין הזה זה התפתח אחר כך. ב-2012 התחרות כבר הפכה להיות קצת יותר אזורית, כי היו כבר כמה מועדונים שהתקבצו לתחרות הזו. 2012, אם אני לא טועה, לא, זה עדיין לא שמלי ובן דוד, זה שנה אחר כך, ב-13 זה היה הם. או שזה... כן. כן, רמבו לא היה, אז הם רמבו היו... עדיין, לקח לו כמה שנים, הוא עדיין היה הפוקימון שמתחתיו. פוקימון, בדיוק באתי להגיד. אבל תשמע, כבר בשנים האלה, שזה עדיין היה מאוד מאוד אומנם מחתרתי, ואז כבר היה גם את מושיקו היה לו מועדון כבר, וג'וש בירושלים וכולי. שם זה כבר היה, זאת אומרת, היה איזה מיתוג חזק מאוד, קיבלו חולצות, והיה ספונסרים, ואיזושהי התחלה, אני חושב שהמנצח קיבל אבקת חלבון, משהו כזה, אוקיי? משהו מצחיק, אבל מה שיפה זה שהמבחן של הכושר היה כבר מבחן די טוב. זאת אומרת, הוא היה מתאים לתפיסה של הכושר דאז, היה אטלס סטונס, והיה כזה 6 על 6 עם סאק, נכון, והיה הליכה על הידיים, ספרינטים, נכון. היה כבר דברים שאנחנו היום רואים בכל התחרויות, והוא היה די מאוזן, חוץ מאיזשהו איבנט סיבולת ארוך שבהמשך נכנס כבר שנה אחרי. וגם זה היה, הפודיום היה מארגזים, כמו שאנחנו מכירים כזה, ומי שזוכר, כבר אז ניצחה, אני חושב שכבר משם התחיל איזשהו רצף ארוך, שירי מהרצליה. שירי ברטר. אף אחד לא היה ברמה של הבנות, אז היא הייתה רמה מעל כולם, וכמובן... הפלוס של הג'ימנסטיקס, אחי, הפלוס של הג'ימנסטיקס אצל ספורטאים הוא פשוט פנומנלי. כל מי שבא מעולם כזה של תנועה וג'ימנסטיק והתעמלות, אני שם לב שיש לו יתרון ממש טוב. שירי, אני חושב שהיא באה מקפוארה. אבל כן. קפוארה זה שלו, זה המג'ורה שלה. הייתה אז יחסית מאוד חזקה. והיה, כמובן, בגברים התחילו תור הזהב של הגברים בארץ, בעיניי, זה ישראל, שלקח ראשון. אתה זוכר פלוס מינוס משקלים שהיו שם על המוטות? מתקון אחד, שהיה צריך לבצע קלין אנד ג'רק עם 50 קילו, אבל לחזרות. זאת אומרת, אני חושב אמרפ, זה היה אמרפ של 8 חזרות בסט, אם אני לא טועה, של 50 קילו. זה לא היה קשה לכולם. שכצופה מהצד, אבל זה לא היה אירוע קשה, כי נניח עשיתי קצת סקירה על הוידאוים, זה לא היה קשה אולי למאוד חזקים, אבל אחר כך, בוא נגיד לא החמישייה פותחת, אבל קצת מתחת זה היה קצת, לא אגיד בלתי מושג, אבל זה היה נראה קשה, זה היה נראה להיאבק. זה כמו שאני אקח רגע את הסגמנט של הבנות, והיה שם אלמנט של מתח, בסדר, הוא כולה מתח, ועדיין לא כולן הצליחו לעשות את זה. זה היה קצת... אני ממש מפריד בין עוד ממש בוסר כזה. ברמת הג'ימנסטיקס והסקילים היה פער ענק, אצל אנשים זה היה מאוד מאוד התחלתי, והיה רק מעט מאוד בנות שמסוגלות להתחרות בסקילים ובמשקלים שבכלל מזכירים משהו היום. אבל בגברים כבר, תשמע, היה לאדר של אטלס סטונס, אוקיי? זה היה מקצה הכוח. והחבר'ה החזקים הגיעו לאטלס סטון של 90 קילו. 90 קילו, נכון. תשמע, גם היה שם, היה באותה שנה גם סמינר של, איך קוראים לו, רוב אורלנדו, אז בכלל היה איך ליישם. הוא עשה לעצמו אטלס סטון. נכון. גדול.
גדול, גדול. אז בוא נלחץ על כפתור עוד טיפה קדימה. עד 2013 זה בעצם הכל בהרצליה, גם כאיזשהו 2013. חגיגה קהילתית. 2013, אבל זה כבר נהיה... גם 2013, 2013 זה שונה לגמרי. ב-2014, 2013 גם היה הרבה חסויות, והיה כבר פרסים, הפרסים כבר היו בכסף, וגם הגיעו מי שאנחנו מכירים אותם, הבן דוידים, נכנסו לסצנה, והיה ריג ענק של סלספורט ששמו שם כן. בחוץ, בהרצליה, והוא היה מאוד כבר, שם היה גם קווליפייר, אוקיי? היה קווליפייר ל-2013. כן? זה פעם ראשונה שהיה אירוע מקדים. שהיה יום סיבולת. נפגשו ב-7 בבוקר בסידני אלי, 1,000 מטר ריצה, זאת אומרת, הלוך חזור עד חוף השרון וחזרה, ואז היה שק למטה שחיכה לכל אחד, אני חושב ששק של איזה 30 קילו, וספרינט בעלייה. אוקיי? זה היה מקצה סיבולת הראשון. אני זוכר איזה שם כיף. את יבגני אנג'לו, ואת הבן דוידים, ודוד רץ טוב אז. הוא הגיע בין הראשונים בריצה. כן. היה קל הרבה גם יותר, היום. אחי. גם היום. וזה פתח ככה את האירוע, זה היה באמת ביום הראשון, ואז גם אחרי זה היה מקצה סקילים. אוקיי? מקצה סקילים, אם אתם זוכרים, באותו יום, כן. זה היה באותו יום. מקסימום זמן של אלסיט, כזה על המדרכה הזאת. כן, נכון, על השפה. נכון, על השפה שמה. מקסימום על דאבל שפת אנדרס המדרכה. בדקה. ומקסימום... גדול. זה מקצה להיום. למה? כאילו, מקסימום שפשוט לא מקסימום יעבוד. דאבל אנדרס בדקה? אין ש- כן. בדקה? כי יש לא, כולם- דקה זה לא כולם מספיק, אחי. יעשו- חד משמעית. כולם יעבדו גם אז על כולם ברוקן, עבדו מישהו על שתקפוץ ברוקן. זה- יותר מהר. יש לכם... זה יהיה הפערים על חודו של בחזרות אחד. בדיוק, זה יהיה כאילו, יהיה לך הרבה אנשים שעשו את התוצאה. אתה רוצה לראות היום, אני הייתי אומר 3 אני- דקות. אני נגיד, צריך כדי לשאול את... כן, לה- אז להרגיש הכל טוב, בעירה. דאבל אנדרס בדקה או בשתי דקות? 2 דקות זה כבר נותן דיסקרפנסי. כן. אם 2 דקות זה יותר משמעותי, כן. כשפטרתי ידבר, ואני תשלח חושב שגם- וואטסאפ והיה, ליניר, מקסימום תשאל אחד אותו. לידיים. שמו אותו מזרנים הכחולים שם. אני מחכה שנגיע ל-2014, כי זה היה הרפא הראשון שלי, אבל 2013 אני כבר הייתי עושה קרוספיט, והיה אז סרטון ביוטיוב, שאגב, סרטון ככה אחד מדהים הסרטונים מאוד. שהכניס אותי כזה לקרוא, הייתי בצרפת והייתי מתאמן בקרוספיט שם, לא באפילייט, כאילו ליטרלי הייתי לוקח אימונים מ.com ומתאים אותם לציוד שהיה לי זה מה שיש. במרפסת כזה, הייתה לנו מרפסת ענקית כזאת, והייתי פשוט עושה שם כזה עם מוט מתברג, טרסטרים וכל מיני כאלה, אבל אז הייתי רואה סרטונים, והיה אז את הסרטון מהרפאי, ובסרטון הזה יש את הריצה בחוף, יש את האלסיט, המאסל ואני אפים מכיר את זה בגמר. מהסרטון. גדול. והקלינים, וואו. אם אנחנו מדברים על זה הנה, גם אירוע. שמה פתאום בגמר היה לך, הגמר היה 975 או 953, 963 סליחה, של קלין 85 קילו, ספורט קלין, זה גם היה... ובר מסל-אפ, זה היה הגמר. אוקיי? ועל הגמר גם היה ניקוד כפול, בקיצור זה היה שם, ומי שמכיר את הסיפור, גם דוד וגם מוטי איכשהו קראו את הידיים בצורה מזעזעת ברמת הדם הגיעו- מטפטף מהמתח, וככה בעצם ישראל גם באותה שנה ניצח. היה מדהים, היה מטורף. לקח את זה, כן. וערך שם את הסרטון, סרטון סופר ויראלי, אסף גורליק, מי שזוכר, עורך וידאו מדהים. אחרי זה כן. גם מהבעלים של קורספיט הפרסט. באמת שנה אגדית. אפשר כן, למצוא אותו סרטון. עד היום. אפשר אפשר למצוא את לעצמו. הסרטון עד היום. נשלח לינקים, זה יהיה מעניין. והנה, אני אנחנו... בטוח שזה עדיין בזה. זה פה, זה פה. זה פה, אני אשלח לינקים. אז 2013 כבר היה סימן דרך שהבנו, יש פה משהו גדול, יש פה באמת מבחן כושר שהוא רחב, והוא גם חוצה מדינה, כי כבר היו בסביבות ב-2013, אני חושב שהיו סביבות כמעט 30 מועדונים, או 20 ומשהו מועדונים, שזה התפרץ די מהר. מגיעים ל-2014, זו פעם ראשונה שהתחרות מקבלת שם והיא stand alone, היא כבר לא שייכת לחגיגת יום הולדת, אלא היא באמת תחרות כושר, proof your fitness מה שנקרא, והיא מגיעה לאוניברסיטת תל אביב, היא מתרחשת בחוץ חלק ליד הבריכה וחלק בחוץ, במגרש איפה שבלנד היום. ושם גם ולד התחרה, נכון?
כן, זו השנה הראשונה שלי ב-RFA. כל החוויה, כאילו, הדבר הראשון כשאומרים לי, ה-RFA הראשון שלך, אני נזכר במוקדמות, שזה ה-Open, היינו עושים את ה-Open, ואז לפי ה-Open היו הדירוגים, ואני נזכר ב-Open, מה זה, 14-3? לא, 14-4. עם החתירה. 14-4. פעם ראשונה שב-Open יש... כן. 14-4, סליחה. כן. זה ה-Open הראשון שהייתה בו חתירה, הוא גם היה לו ריפיט ב-23, נכון? היה לו עכשיו, לא מזמן ריפיט. 3.1. ואני זוכר, זה היה חתירה, קלוריות, וולבולים, פאוור קלינים, ובסוף אתה מגיע לרינג 60 קלוריות, מסר. 50 טוסט טו בר, 40 וולבול, 30 קלינים, 20 נכון, מסר. 30 קלינים, ואז 20 לא מסר טיינקאפ, אמרפ וטיינקאפ. 14 דקות. כן. אמרפ 14. וזו פעם ראשונה שיש מכשיר חתירה, בקרוסט אשדוד אין מכשירי חתירה, אנחנו מתחילים לחפש כאילו למי יש, ואנחנו נוסעים לקרוספיט פלורנטין, כי היו שם 2 מכשירי חתירה, ממש כל מי שרצה להתחרות, נוסעים לשם, עושים את האימון, זה פעם ראשונה שאני נוגע במכשיר חתירה, אני כאילו, כדי לדעת מה לעשות, סוג של, אני צפיתי ביוטיוב, היום יש לי את הסרטון של זה, כי העליתי אותו כמוקדמות, הוא עדיין ביוטיוב, אני לא מזמן ראיתי אותו, בוא'נה, אתה חותר כזה גרוע, אבל הקצב היה טוב, כאילו, טכנית פח השפעה, אבל הקצב, בגלל כל ההתלהבות וזה, הקצב היה טוב, ואני זוכר שמגיע למאסאפס, יש לי איזה דקה וקצת, ואני פשוט מסתכל על הטבעות, כאילו, מנסה, ולא יודע, אז עוד לא הייתי עושה רינג מאסר. ענק. ואז הרפי. רינג מאסל עוד ידובר, זה היה חתיכת אישיו. האופן היה הכל בקרוספיט, אוקיי? ב-2014 5 אימונים, גם אנחנו שם נחשפנו לחתירה, היה לנו מכשיר חתירה עוד עם ידית מעץ, אוקיי? ידית מעץ. מעץ, אחד המועדונים היחידים בארץ באו אלינו הרבה לעשות גם. והאופן היה קשה, זה היה אופן, מי שזוכר, הפעם הראשונה שבעצם דייב קסטרו בא ואמר באימון האחרון אין טיימקאפ. זה היה 14-5, 27-21, 15-9 של ברפיס וטרסטר, ואין טיימקאפ. עכשיו, האין טיימקאפ הזה, זה היה, אני אומר לכם, בתור גם מאמן, מזעזע, זה היה אוברקיל לאנשים, אני זוכר פיזית אנשים שלקח להם 30 ומשהו דקות, האימון. אומייגאד. אין דבר נורא יותר מאין טיימקאפ. היה, אם אני לא טועה, מתי היה גם אימון בלי טיימקאפ דאבל אנדרס טרסטרים? 17, כן. בשנים יותר מאוחרות, 2017 יכול להיות? 17? גם זה נראה לי היה בלי טיימקאפ? ואני פשוט, כשהבלי טיימקאפ הזה פגש אותי כשאבא שלי עשה את האימון, והוא, לא יודע, שם בסיבוב החמישי בערך, והוא אומר לי, כמה עוד זמן יש לי? כי הוא בראש שלו כבר לא מתכוון לסיים את זה, ואני אומר לו, את כל הזמן שבעולם, אין טיימקאפ, אתה צריך לסיים את זה, ואני רואה את כאילו, מה? הוא היה בטוח שהוא כאילו עוד שנייה טיימקאפ, הוא מפסיק, הוא כזה, אבל מה שזה יצר, זה שהיה סינון מאוד טוב. היה סינון מאוד טוב ל-RFA, אני נניח באותה שנה עשיתי את האופן, ונפצעתי באימון הראשון כבר, וסיימתי שם את האופן. זאת אומרת, סיימתי שם לא יכולתי לעלות ל-RFA. זה היה סינון כבר טוב, היה לנו הרבה חבר'ה מהמועדון שהלכו, אני חושב שהלכנו איזה 7 או 8 ספורטאים, ואני חושב שזה היה איזה 40 ומשהו אנשים, והיה תחרות טובה. כאילו, היה תחרות, היה ריצת 2000 בהתחלה, נפתחה בריצת 2000, שתי מקצים, ריצת 2000, וישר לאחריו מקסימום פושפרס, שולדר טו אוברד עם 42.5 קילו. היה מגניב ממש, והיה בהמשך גם מקצים מגניבים, היה שם גם בר מסלאפים ושחייה עם סקווטים, מי שזוכר, והגמר עם החביות. נכון. נכון. החביות שהבאנו מקרלסברג, הגמר עם החביות, אני זוכר את זוהר ליפקין, הוא כאילו, אני לא יודע מה הוא אכל לפני הגמר עם החביות, הוא היה כל כך מפומפם בלסחוב את החבית, שהבייספ שלו נהיה כזה, הוא נהיה רק כמו איזה הלק, אחרי זה עשו לו מימס. עד היום הוא נראה הלק. אבל מבחינת הכיוון שהכושר תפס באז בארץ, אני זוכר שאומרים מאוד ניסה שזה יהיה יותר עם אוריינטציה למשהו יותר אירובי. גם הזוכים היו אסי ושרון, זאת אומרת ספורטאים מאוד מאוד אירובים, אבל התחרות הייתה תחרות בעיניי אחת הזכורות ואחת הטובות. אולי כי היה שם גם אלמנט של ראשוניות והתחלתיות,
וכולנו רצינו שהדבר הזה יצליח ויעלה, וזה נכון, לגמרי, כולנו נרתמנו תשמע, לדבר הזה, שחייה, ריצה, שם גם התחלתי... היה סולם טרסטרים, אוקיי? סולם טרסטרים שאנשים הגיעו נכון, היה סולם טרסטרים ל-120 שם, קילו. היום השני התחיל מה... זה היה מבחן מאוד מקיף של כושר. כן, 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 בהחלט. היה את המקצה אחד לפני הגמר, נכון, עם המזחלות ספרינט, ופיסטולים. ואז מזחלת, ואז פיסטולים, ואז הליכה על הידיים. ואז הליכה על הידיים. אז אני אז לתוך לא הדשא, הייתי עושה, לא פיסטולים, לא הליכה על הידיים. למזלנו לא היה את הסטנדרט של לחזור קו אחורה אם אתה לא זה, אז פשוט כאילו עשיתי כזה בצעד ליפול, צעד ליפול. ובפיסטולים, טריק שיצא לי לעשות באותה התחרות, לקחתי גרב, גלגלתי אותה ולקחתי נעל ווייטליפטינג ושמתי את הגרב בעקב, ואז שעמדתי הייתי כאילו בחורה על עקבים ככה בערך, ועשיתי את כל הפיסטולים ליטרלי על קצות האצבעות, כאילו הכל, מההתחלה ועד הסוף, וסיימתי אותם. תחזיר את הפרסים שקיבלת, אתה רימית. לא קיבלתי. אבל כן, הייתי אז, אני זוכר, אז הייתה תקופה שהייתי מחפש איך אני מצליח לבצע את המשימות. היום כזה אנשים באים ועושים איזשהו סקיל. נכון, אנחנו מדברים בכללי על קרוסט שהוא מתפתח, אז אתה יודע, כזה יש תוכניות לסקיל, ואיך עובדים על זה, וכאילו ופרוגרשנים, ואני לא אתן לך לעשות את זה, שאתה עושה את זה. ואז הייתי לפחות ככה, הייתי לומד סקילים, כי פשוט, קח את הגוף שלך מנקודה כזאת לנקודה כזאת, איך שאתה רוצה. ואיכשהו היית מגלה את זה אחרי כמה פעמים, או אחרי כמה ניסיונות. לא יודע, מה הסרב? לא יודע, קח את עצמך מפה, ותנגח בכדור מעל המתח. יאללה, כאילו, זה let's אלמנט go. מאוד נחמד של אדפטציה, כאילו היה את המשפט adapt or die, אז כאילו, אז באותם שנים, adapt or die, כן? התפיסה הייתה, אם אתה בכושר ואתה רוצה להוכיח שאתה בכושר, כאילו בוא תראה לנו שאתה בכושר, תראה שאתה גם יודע לרוץ, גם יודע להרים, גם יש לך סקילים, גם אתה טוב להזיז את הגוף בג'ימנסטיקס, ואני חושב שלא היה ערעור באותם שנים, החל מ-2014, שכאילו, אתה רוצה להוכיח את הכושר שלך, בוא תוכיח אותו. ומשם, כאילו, אם אנחנו כבר הולכים קדימה, בעצם 2015 זה התפוצץ, כי תחשבו על הווניו הכי גדול בארץ לספורט, כאילו, הדר יוסף. הדר יוסף זה כל מי שאי פעם עשה משהו בספורט עבר שם, וזה היה חריג, כאילו, קהל מטורף, גם באמת... קהל, אקספו שהתחיל להיוולד שם, באמת זה התחיל להיוולד שם. ואחר כך הוא ממש כבר הפך לעוד אירוע נפרד, מה שקרה אחר כך, עוד כשנעבור ל-2017 אני חושב על דברים שהיום כאילו פשוט לא יקרו כאילו ברמה הלוגיסטית של לארגן אוטובוסים שיקחו את הספורטאים למקום אחד. מתכנסים בהדר יוסף. נכון, הנה, זה דרך אגב משהו זה משהו שאני מת שיקרה שוב. היום הראשון, מה זה חסר לי? כאילו, תמיד התכנסנו ליומיים, זה גם היה שישי שבת פעם, ואז חזרנו כדי להתחשב בכלל האוכלוסייה, כי יש לנו הרבה חבר'ה שומרי שבת, אז חזרנו רק לחמישי שישי. אבל היום הראשון, שאז עומרי המציא כל מיני דברים כמו לטפס את כל מגדל משה אביב, או לשחות בלייק TLV, אלה דברים א' פאקינג מגניבים, ב' הם מכניסים עוד מבחן גם של סיבולת של לסחוב את העייפות שלך, את הפתיג שלך לשלושה ימים ולא ליומיים, וגם אפשר לבחון עוד... סיבולת משמעותי, המבחן חסר. נכון. כי אנחנו מצומצמים מאוד בזמן, ניהול הזמנים על הרחבה הוא פדנטי בטירוף. אנחנו לא רואים איבנטים שהם מעל 20 דקות, כי זה טופ וזה גם משעמם את הקהל. זה משעמם את הקהל, כאילו בסוף תחרות שאנשים באים והם יושבים שם, זה יום שלם, מעבירים שם גם מתעייפים. כשזה מגניב, קל, כאילו אתה יכול לסבול את זה, אבל ברגע שאתה עכשיו מביא אנשים ל-30 דקות שאנשים רצים או חותרים, כמו שהיה את המרתון חתירה. את המרתון חתירה, אימא לב. כאילו, זה יכול לקרות כי זה בגיימס, אז כאילו כולם כזה יגידו, טוב, בסדר, יש פה עוד מלא ימים ומלא איבנטים, אבל להביא אנשים למקצה, אפילו 20 דקות של מקצה שהוא בלי משהו שקורה, משהו מגניב, משהו שמלהיב אותם, זה כאילו מבחינת שואומנשיפ, זה לא עובד. אז היום הראשון הזה הוא נותן תמיד את הפתרון של נעשה להם את הדברים הכי משעממים, זה לא משנה, זה רק קשור לכושר. זה לא קשור לאיך שזה נראה, זה נטו כושר, אנחנו יכולים לבדוק פה מה שבא לנו, ולא צריכים להתייחס לעד כמה אנשים כאילו רוצים לראות את זה או לא. לא כזה משוגע לביצוע, אני אף פעם לא הייתי בחלק מההפקה של תחרות בסדר גודל כזה, אבל נראה לי שזה אפשרי לביצוע. אני פשוט באמת חושב שהמטרה של התחרות דאז
הייתה הסטייטמנט הלא מובן מאליו של אנחנו מוצאים את הבן אדם בכושר גופני הכי טוב בארץ. אוקיי? זה קצת נאבד. נכון, נכון, גם ארוך, גם כבד, גם מבחינת סקילים. כלומר, רוצים לראות את הכל. משהו שכאילו קרה מאז עד היום, זה כזה, שזה קרה בכל התחרויות בעולם, זה ההתפתחות הזו של קואליפיירס, ולאורך 2014, 15, 16, גם 17 נראה לי? 17 היה אופן. 17 כבר היה, לא, גם 17. היינו לו האופן. האופן היה קובע את מי שנכנס, וזה היה קצת יותר נותן את כאילו את המשקל, הטייטל של הגבר או האישה בכושר הכי טוב בישראל. כי כאילו היום כשיש את הקואליפייר, אתה יכול להיות ראשון באופן, ואתה יכול לא להגיע ל-RFA, ואתה תגיד, אני לפי הקרוספיט, אני בכושר הכי טוב. ופה בגלל שזה גם את האופן, ואז אחרי האופן אתה היית מגיע לתחרות שהיא און סייט, היה לזה יותר משקל. המשפט שלך הוא נכון, בהינתן שכולם תשמע, הבדיקה של הסרטונים, אני חייב שלהם. להגיד, לא, ברור. היה שנה שבעצם עשו את הבדיקה של הסרטונים כמשהו פתוח. זאת אומרת, כולם היו צריכים להעלות בדיוק, כולם בודקים את שכולם יכלו לבדוק לכולם, נכון. נכון, זה מעולה. הסטנדרטים בישראל היו יותר גבוהים מהסטנדרטים בחו"ל, של הבדיקה של הסרטונים. כי עוד פעם, לא העזת לרמות, כי פה קהילה שלמה תשרוף אותך בשנייה, זה לא... אף אחד לא ידבר איתך ברחוב. 17, שאין מה לעשות, בסופו של דבר קואליפייר זה גם מקור הכנסה לתחרות, אז אני מבין שה-RFA צריך קואליפייר משל עצמו, אבל כמו שוולד אמר, היה קליים הרבה יותר חזק. ולא רק קליים, לא היה לך כפילות, כי אני זוכר שנים שמישהו מנצח את האופן, אבל לא מגיע ל-RFA, והוא קיבל תעודה מקרוספיט, פיטסט אין ישראל. אוקיי? הוא קיבל תעודה מקרוספיט. אשכרה. כי מה לעשות? נכון. זה היה המבחן האולטימטיבי כשהיה 5 נכון, והיום בוא נגיד שגם החיבור למותג הגדול העולמי הוא הרבה יותר חזק, שאנחנו נשענים על איזשהו קואליפייר שהוא רשמי. בעצם בשנים האלה, 2015-2016 שהיו בהדר יוסף, זה כבר באמת היה פיצוץ, זאת אומרת, משפחות באו לראות, וספונסרים, ומי שזוכר, קלוקו, ואירועי אוף סייט בלייק TLV, ואלמנטים חדשים כמו הביסט, שדבר שלא ראית בחיים שלך ואתה צריך להרים, וכבד. אני בדיוק אני על הדף עכשיו, אני מסתכל עליהם, הופכים את הביסט. ביסט זה היה ליפט אור די. זה היה ממש מקצה של או שאתה מרים, או שאתה יוצא עם, לא יודע, בלי הגן, בלי ברך. one way ticket. זה או אתה או הוא. אני חייב להגיד שבאמת, אני כשעליתי למקצה הזה של הביסט, אמרתי לכם את זה, אני עולה, כמובן אף פעם לא הייתי מהספורטאים המבריקים ביותר, אז הייתי במקצה הראשון, והמקצה שלפנינו היה החבר'ה המאסטרים. ואני בא בטאנל, אני עולה, ואני רואה שסוחבים מישהו החוצה עם אלונקה. אוקיי? סוחבים מישהו. אלונקה? אני כזה. נותן לך מלא ביטחון לשים משקל כבד על הביס. זה הלחיץ אותי, אני חייב להגיד שזה נכנס לי לראש, והשפיע על המשקלים שעשיתי. המשקלים היו באמת דומים כזה לדדליפט, זה היה 170, 180, 200 ומשהו לחזקים. וזה היה כמו הפיכת צמיג, מגניב מאוד. התפוצצות. נכון, זה מה שזה היה אמור לדמות. נכון. אבל אז משם בעצם זה כבר, איך אומרים, גדל כבר לרמה ששם נכנסו שותפים עם משאבים, סלספורט, קובי, נכון. ואירנה, וזה נהיה כבר וניו שאתה יודע, אתה מתחרה עם הפועל תל אביב על הווניו הזה. הדרייבין, היכל שלמה, מה שנקרא. אשכרה. כן, ב-2017 נכנסים לשלומו סיקסט, וזה שוק פלאו, כי היינו עוד פעם קהילה שמי שעושה קרוספיט גם קצת עושה פלאו, וקצת מחובר לזה, וקצת מחובר לזה. אני חושב שהאקספו, אחד המטורפים שהיו שם. והביאו, אני חושב שהיינו בשיא, ב-2017-2018, היינו בשיא של מעל 5,000 ביום שעברו שם. אני חושב ש-2017 באמת היה משהו מטורף. מכל ה-RFA, הוא היה ה-RFA הכי קשה. כן, זה היה הכי קשה? לזכותו יאמר. כן, לקח... מבחינת אלמנטים? ניהל מקצועי. היה, קודם כל היה 3 ימים. זה היה השנה האחרונה שהיה 3 ימים. המקצה הראשון היה, אולי עד היום, המקצה הכי קשה שהיה ב-RFA, אם לא הכי קשה. זה היה 150, 200 קלוריות על בייק. אופני רחף, אבל לא של אסולט, משהו אחר זה היה.
סבקס, כן. סבקס. 40 קלין אנד ג'ק. כן, סבקס, זה מה שקובי הביא. שני קטלבלים, 24-16. קטלבלס, כן. לא. לא דמבלים כמו היום. אוי אוי אוי, ואתה לא חייב נעים להם פה, הם לסיים, יעבדו עם אתה קטל חייב שזה קצת לסיים את כואב פה. הקטלבלים עד זמן מסוים, קאט-אוף מסוים, כדי לצאת לריצה 3 קילומטר. זאת אומרת, אם לא סיימת, אתה לא יוצא, והיה לא מעט של עושים. נכון. אני לריצה הזאת, אני יוצא יחד עם סרגי ליצ'קובסקי, אנחנו יוצאים ביחד. אני מרגיש את הרגליים כאילו מת, וכל מה שעובר אצלי בראש זה תעקוף אותו, תראה כאילו אתה איזה איילה בריאה כזאת, זה קל לי, ואז כאילו תוריד את הקצב. זה כל מה שעובר לי בראש, כאילו תעקוף אותו כדי שלא ירדוף אחריך, כי אין לך כוח עכשיו 3 קילומטר להיות כזה מטר אחד מהשני ולהילחם, כאילו די, רק תן לרוץ זה רגוע. ומהמקצוע הזה, זה כל הדברים כאלה שאני פשוט זוכר. אני רץ, אני רואה את אסי חוזר. עכשיו אני אומר בראש שלי, אני כזה, בטח אין לי שם עוד הרבה, ואני כזה, מה? עוד הרבה? מלא. הוא כזה, אחי, יש לך מלא, יש לך מלא, ואני כזה, השביל הזה לא מה? נגמר. זה היה 3 קילומטר הכי מלא? ארוכים אני מת. שעשיתי בחיים שלי. זה מתחרה טוב, שהוא גומר אותך ואז פסיכולוגית. גם כאילו אמרתי, אולי הוא עובד עליי, ואז היה איזה ילד עם בקבוק מים שפשוט שכב על ספסל, הוא כאילו היה אמור לחלק מים, מישהו שם מת בדרך, ואז אומר לו, יש עוד הרבה? הוא כזה, כן, יש לך מלא. יש לך מלא, באמת, אבל 3 קילומטרים, הכי קשים. לא משנה, היה שם הרבה, היה מאוד קשה, היה 2020 שם עם 10 סיבובים של האוברהד סקווט, ברפיס וחבל עם וסט, זאת אומרת, אתה עושה אוברהד סקווט עם וסט, היה קשה. אגב, לך זה עזר. האוברסקוט זה מקרקע אותי. לי זה הרדים את יד ימין. זה יד כאילו, ימין נרדמה. המרכז מסה, אז לי לא, אז לי כאילו, אני רגיל את האוברסקוט, זה אף פעם לא הייתה איזו תנועה טובה שלי, לפחות באותה תקופה, ופתאום כששמתי וסט ועשיתי אוברסקוט, אני אומר, בוא, זה כאילו המשקל שהוא תמיד מעל הראש והוא רועד, הוא כאילו ירד קצת למטה, ומקרקע אותי, ואני כאילו יכול לעבוד הרבה יותר נוח לי. לא משהו, מה שאני רציתי להגיד זה, אז רציתי, כאילו התחלתי שיחה מזה שאנחנו רוצים לדבר קצת יותר על התפתחות הספורט, ועכשיו אנחנו קצת נכנסנו קצת, אני יודע שזה מגניב כזה, ל-RFAים עצמם, אז בואו נדבר על ספורטאים, כושר, כאילו קצת אולי ניכנס לזה. אני בדיוק באתי לזרוק, שאני חושב ש-2017 זה היה שנה ראשונה של נוער ברמה תחרותית שהכנסנו, זה 2017 או 2016, קשה לי לעמוד על זה בדיוק. אבל נוער תחרותי, 2017 בוודאות היה, בשלומו סיקסט. בטוח? לא מצלצל לכם? אני כאילו 18 בוודאות היה, אני 17 אני לא זוכר. 18 פשוט היו לי ספורטאים כאילו מהבוקס שהתחרו, אז 17 אני לא... אני בודק את זה איתי, סבבה, אבל לצורך העניין, ברגע שיש לנו כבר נוער על הקרקע, זה אומר שהצלחנו להעביר את זה דור מבחינתי, זה איזשהו ציון, כי זה איזשהו ציון דרך שיש איזשהו גושפנקה שהספורט הזה הוא נכון, הוא טוב, הוא מגדל עוד דור תחתיו, והדור הזה גם הולך להיות יותר טוב, ואנחנו יכולים גם להיווכח שזה בוודאות הסיטואציה. איפה לדעתכם הפיק, או השיא של מבחני הקרוספיט בישראל? 2019. 2019, אנחנו עדיין בתל אביב. בעצם השנה האחרונה שאנחנו עושים בשלומו סיקסט. כן, אני חושב ש-2019 זה היה כאילו השיא. כאילו ברור שהרמה עולה משם, אבל אני חושב שב-2019 היה שיא של כושר גופני לא רק ברמת הספורטאי הטופ של 30 גברים או 40 נשים, 40 גברים, אלא גם ברמת המועדונים, המתאמני קבוצה. אני חושב שקרוס זה דבר קצת שיפט כזה, כי RFAים ראשונים, כאילו לפחות אצלי זה היה 2014, זה אחרי 2011-2012, אבל בתקופה הראשונה הזאת היו הרבה ספורטאים שמגיעים פשוט מתוך אימוני קבוצה. לא תוכניות של פרייזר וזה, אימוני קבוצה, אני עושה אימוני קבוצה, מגיע ל-RFA, אני אולי עושה באופן ג'ים עוד איזה קצת סקווט עם 5x5, אבל זה בגדול הזה. נכון. והתרבות הייתה מאוד תחרותית גם בתוך המועדונים. נכון. זה היה הרבה יותר קרוספיט, כאילו סתם דוגמה, היום זה שאנחנו לא לוחצים על מתאמנים, לעקוב אחרי תוצאות, קצת, לא, זה פשוט, לא יודע, לרשום את התוצאות, לוודא שאתה יודע מה הזמן שלך בפרנד, כל הדברים האלה, זה קרוספיט, זה חלק מהמתודולוגיה, זה כאילו, אספת נתונים, זאת אומרת, אם אתה עושה אימון קרוספיט בלי תוצאה, זה לא קרוספיט, זה אימון פונקציונלי, זה חלק מהמתודולוגיה, אז זה היה קצת יותר זה, וברגע שיש את התוצאות בכל אימון, אז זה גם, האווירה במועדון היא יותר תחרותית, ואז יש גם יותר ספורטאים סוג של מגיעים לרמה גבוהה יותר, ואז הם גם מגיעים ל-RFA. אני חושב איפשהו ב-2019 זה היה פיק כזה של גם כושר במועדונים היה יחסית גבוה ככה,
כלל אוכלוסייתי, וגם הכושר של הספורטאים, ומאז היה שיפט, ברור שהיה שם את כל הקוביד וזה, כל הבלגן, אבל היה איזשהו שיפט לכזה, אוקיי, מי שמתחרה, הם מתחרים, והכושר שלהם ממשיך לעלות ולהשתפר, ובאימוני קבוצה, זה כאילו, יש איזו סטגניישן כזה, כי כאילו יש קצת פחות לחץ של התוצאות, יש קצת פחות לחץ של התחרות, בסוף אנחנו רוצים להביא יותר בריאות, מין נתחיל כזה פיצול בין בריאות לקרוספיט לכולם, בדיוק, לתחרות. בין פיטנס לתחרות, נכון. נכון, עד היום זה קיים, וראינו גם פיצולים במועדונים, איך הקבוצה של הספורטאים התחרותיים היא פולטת את עצמה החוצה משאר האוכלוסייה, וזה... אני חולק על... ואחר כך גם, טוב, אנחנו זוכרים איפה... אני חושב ש... למה? מה... את השיא מ-2017. טוב, ולדיק, בוא נמשיך, עד שתומר מוצא לו... אני רוצה דווקא לשמוע למה הוא חולק עליך, אבל זה... אז זהו, אני גם, כאילו עצרתי, כי אני רוצה לשמוע למה הוא דווקא... השנה הכי אהובה עליי הייתה 2017. כאילו, לא יודע. הרגשתי שם הכי כזה בכושר, לא יודע, בשנה הזאת. אולי אתה מרגיש שזה אינדיבידואלית. אינדיבידואלית, בדיוק, אבל כאילו במחשבה, אני חושב ש-2019 זו הייתה השנה, אבל אני כן רוצה לשמוע את תומר, מה הוא אומר. שומעים. אני חושב ש-2017, כל מי שהיה, באמת אם דיברנו על הקונספט הזה, שב-2014, 15, 16, ניסינו להוכיח את העניין הזה של מי שבכושר כאן. זאת אומרת, אם אתה בכושר, אתה נמצא כאן ואתה מנסה להוכיח את זה. אז אני חושב שב-17 זה באמת היה ככה עדיין. זאת אומרת, כל מי שהיה בכושר, היית בכושר, לא משנה איפה אתה מתאמן במרתף של ההורים שלך, אתה מתאמן במועדון הכי גדול בארץ, אתה מתאמן במקום שהוא לא אפילייט, אתה תבוא ותנסה להוכיח את זה ב-RFA, אוקיי? ואני חושב שאחרי 2017 זה נאבד קצת. זאת אומרת, זה כבר לא היה ככה. אני יכול לתת דוגמאות, אבל בגלל שהייתה היפרדות של הספורטאים זה בגלל שהייתה היפרדות של הספורטאים התחרותיים יותר מהקהילה הרחבה? יכול להיות. אני לא חושב, לא נראה לי שזאת הסיבה. אתם שומעים אותי? כן, כן. כן, שומעים מצוין הפעם. אז אני חושב לאו דווקא בגלל ההיפרדות הזאת שוולד מדבר עליה. אתה יודע, כמו כל דבר, לפעמים נכנסים טיפה פוליטיקות ואינטריגות, וכבר לא, אני לא רוצה להשתתף בזה של ההוא וזה, ופתאום ראית אנשים שאתה אומר, בונה, הבן אדם הזה, אני יודע שאם הוא בא, הוא כאילו, הוא לוקח טופ, אין מצב שהוא לא לפודיום, אבל הוא לא פה. אוקיי? כאילו, הוא לא פה. ואז יש שנה שאתה אומר, טוב, זה לא באמת כאילו הפיטסט. ואז גם ב-2019 באו ספורטאים מחול. מי שלקח היה ספורטאים מחול, וגם בגברים וגם בנשים. ואז זה נהיה כזה לא הקאפ אוף טי של כולם. אז הייתה איזושהי התרחקות. כן, אני חושב שקרוספיט גם כמות תחרויות בחול שפתאום מופיע, ופתאום קרוספיט זה נהיה כזה ממש ספורט מקצועי סלש עממי, כמו פאדל היום, כן? כאילו יש תחרויות בחול, אתה פשוט, כאילו אתה לא חייב להגיע ל-RFA בשביל להתחרות, אתה יכול לנסוע לאיזה תחרות משהו אחר, כאילו פתאום זה נהיה כבר כזה זה, וב-2017 זה עדיין היה קצת יותר רו. זה היה כזה, אני כן יכול להבין את הקטע הזה, כי אני זוכר ב-2017 בא אליי מישהו שהוא מאמן. הוא מאמן מרחובות, הוא לא עשה קרוספיט בחיים, הוא ראה פרסומת של ה-RFA, ובא לעשות את האופן אצלי במועדון, והבן אדם ליטרלי, כאילו, הוא פעם ראשונה נחשף לזה. אני כאילו התחלתי להסביר לו, אתה צריך לשבור מקביל, אתה צריך לשבת כאילו מתחת ל... והוא כזה, רגע, מה עוד צריך לעשות? צריך לצלם את זה? כאילו באדם מבחוץ לגמרי, לא יודע מה זה קרוספיט, ראה את הפרסום של התחרות, הבין שיש איזשהו משהו שצריך לעשות מוקדמות, בא למועדון שלי, בסוף לא המשיך עם זה, כי אחרי אימון ראשון... אבל אני חושב שכדאי לחבר את זה גם במגמה... אבל כן, זה היה כאילו... כי בעולם הפיק היה באותם שנים. זאת אומרת, זה לא איזה משהו גם שקרה פה בארץ, אבל הפיק בעולם היה 17-18. אנחנו מדברים על הפיק התחרותי בעולם, מתי קרוספיט גיימס היה הכי גדול, זה היה, והאופן, זה היה השנים האלה. גם מבחינת המותג של קרוספיט. כן, אחרי זה נכון, מחקו את המדיה. 2018, מחקו את המדיה. אוקיי, זה היה המהלך אז ש... כן, ואז ב-2018 הייתה התחרות שהביאו את כולם מכל העולם, לא? זה היה כזה, זה כבר שינה קצת 2019, סליחה. 2019, סתם אני קופץ רגע על 2021, כי הם שנים שהם היו מאוד מאוד קשות מבחינתנו בישראל עם הקוביד והזה, והצלחנו, לא הצלחנו להרים תחרות שהיא לא הייתה משקפת כך או כך.
כן. התחרות הזו זה תחרות Man in Black, נכון? ב-Man in Black יש את העט הזה שמוחק לך את הזיכרון? זה התחרות, חבר'ה תשכחו את זה שנייה, לא קרה, נקסט. היא לא הייתה. אני היחיד שיש לו פה חולצה. כן, 20 בעצם לא היה. זהו. כל השאר מכחישים, הם כאילו, לא קרה, לא היה. בסדר, חבר'ה, משאבים מוגבלים. באמת, תנאים יש קשים. עדיין עד היום ויכוח עם התחרות הזאת, טוב שהיא קרתה לשם זה שהיא בכלל תקרה, או שעדיף שהיא לא הייתה קורית. אני חושב שזה טוב, כי כאילו, אם היא לא הייתה קורית, היה כזה פער ענק בין שנים שיש RFA ואמבר, ויכול להיות שה-RFA לא היה חוזר כ-RFA, יכול להיות שהיו מרימים תחרות בשם אחר. היינו גם בנקודה, מהרגש שלי כמחובר לתחרות הזאת וגם לקהילה, היה איזשהו נתק שהוא כבר איים ממש על התחרות עצמה, של חלאס כבר. וללכת על זה בכל זאת ובכל אופן היה משהו שהוא מאוד חשוב כדי להמשיך, ואני שמח שזה קרה, כי אחר כך גם דודו דדו נכנס לתמונה, ולקחו את התחרות הזאת, להרים אותה ברמת ההפקה, לנקות לקובי דוידפור ומירנה את הראש מהשגעת הזאת, וכן להצליח להרים אותה חזרה. אני חושב שזה חשוב לדבר על הנקודה הזאת, כי זה שינוי, זה פיבוט מאוד משמעותי, שבה העולם מבין, וגם בארץ הבינו, שאם התחרות לא תהיה עם מודל עסקי משמעותי, בר קיימה, היא לא תהיה. ואם היא לא תהיה, זה לא יהיה טוב לקהילה בארץ. כן, כן. נכון, כי יש תמיד חלום קהילתי שכולם עושים ותורמים, אבל גייז, בואו, אנשים עובדים משרות מלאות כדי להרים את זה, חייב שזה... לא דיברנו על זה שכאילו ב-2015-2016 בעצם נכנסה חברת הפקות של גדי בזמנו, של גדי דקל, ואז כבר, נכון, וזה כבר לא אירוע שכמה חבר'ה מתנדבים מרימים, אלא זה אירוע עם חברת הפקה שאתה לוקח וניו שעולה לך המון כסף, ועם ההייפ שהיה אז, זה יכל לשרוד ככה ולהתגלגל תוך כדי, אבל משבר עולמי ושנה שהייתה ועוד שנה שהייתה דרדלה, ואז זה בעצם מתחיל את הגל הזה של מה שכבר יש היום, שהוא בעיניי מדהים ולא היה קורה בלי האנשים שנמצאים שם, כי גם יש מועדון או פרסונה שמחזיק את זה כמשהו שהוא בר קיימה שנים קדימה, גם יש קהילה שזה האירוע המרכזי שלה בשנה. יכול להגיד עליי במועדון, זה עדיין האירוע שכולם מכוונים אליו, שכולם רוצים להיות בו, כולם רוצים להשתתף בו, גם כיחידים, גם כקבוצות. וגם יש, כבר עכשיו זה כמו, אתם יודעים איך זה עובד בנבחרות ג'ודו, או נבחרות לאומיות כזה, כל שנה מתחלף מאמן. מאמן נבחרת מתחלף כזה, זה לא... המאמן נבחרת זה לא באמת המאמן הכי טוב שנמצא באותה שנה לכולם, לא. זה מישהו בא לתת מעצמו לנבחרת, ובא לטחון איזה 2-3 לאיזה קמפיין אולימפי כזה, אני מדבר יותר על הנוער, בנוער והילדים, והוא הולך ומישהו אחר מחליף אותו. אני חושב שזה... אבל כן, שהמוביל המקצועי משתנה, א', מרגישים בגוון, כי כל אחד בא עם אג'נדה מסוימת, שבן דוד עשה זה היה ככה, כשקפרי עשה ככה, כשגרשון היה ככה, אז באמת מרגישים באווירה ועל הקרקע את איך זה מתנהל, ווואלה, די מגניב. גם זה בירושלים. השאלה, בתוך הנקודה הזאת... אני אוהב את זה. גם שזה בירושלים. בוא נראה, אני מקווה שהשנה יהיו לנו חדשות. אני נגיד לא אוהב את זה, אבל זה כבר, אני חושב שזה לא נושא השיחה, מה שכן, כאילו אני יכול להגיד כמי שעושה מאמן, כאילו זה מה שאני עושה, אז זה שיש לנו את ה-RFA זה תמיד טוב, כאילו אחרי ה-RFA תמיד, גם בלי שאני מוציא תוכן השיווק, כאילו תמיד יש קפיצה במתאמנים שרוצים לצאת ממנו קבוצה ולעבור לליווי, כי זה מעניין אותם להגיע שנה הבאה חזקים יותר, אז גם, כאילו גם לעסקים שלנו, שלי לפחות, כאילו זה טוב שיש יותר תחרויות ויותר אנשים רוצים להתחרות, וזה טוב שבמועדונים לא עוקבים אחרי תוצאות, כי אז הם באים אליי. אחרת הם נשארים באימוני קבוצה. כהסתכלות מאוד רחבה, התחרות עצמה היא מנוע טוב. כאלף אלפי הבדלות זה כמו מלחמה, זה מקדם. כלומר, תחרות, נכון, היא פוצעת, היא פה, היא שם, היא קצת יכולה לפגוע במרקם של המתחרים בתוך המועדונים שלנו, אבל בסופו של יום, כשבן אדם יש לו איזושהי נקודת שאיפה, וואלה, זה מושך. אז מאמנים אישיים שפתאום כותבים תוכניות, נולדו מתוך העולם הזה. זה גם נותן הרבה, כאילו, לא יודע,
כאילו נותן לקרוספיט את הגושפנקה הזאת, שזה לא מועדון אימונים פונקציונליים. כי כאילו, תלך לכל מועדון אימונים פונקציונליים שהם מקצועי, שיעשו שם הכל וזה, אבל הם לא אפילייטד, ואין להם את התחרות, כאילו, אתה מבין, בסוף, איפה, אם הם ירצו להתחרות, לאן הם ילכו? אנחנו נלך לתחרות קרוספיט הזו. נגיד, כן, כי קרוספיט זה הספורט הפונקציונלי, זה הדבר האמיתי, ואתם עושים משהו, כאילו זה נותן איזה את הפלפל הזה שצריך כדי שזה יהיה משהו אני חושב שהמקום של ספורט, תחרות לא רק- במתודולוגיה הוא proof of concept. המקום של תחרות היא בעצם להוכיח את מה שהמתודולוגיה אומרת. המתודולוגיה טוענת דבר מאוד פשוט. אנחנו מגדירים כושר גופני, אנחנו מודדים כושר גופני, ואנחנו גם נותנים את המרשם איך להגיע לכושר גופני הכי טוב. ולכן, נכון, והתחרות ואז היא בעצם תבחן את זה הוכחה בתחרות. של הטענות האלה, אוקיי? וזה המקום של תחרות, גם של הגיימס, אוקיי? הגיימס, זה המטרה שלו. להוכיח את הדבר הזה בסופו של דבר, וגם, כמו שוולד אמר, אם אנחנו תנועה, אנחנו קרוספיט, אנחנו קאט, מאיך שלא תרצה לקרוא לזה, אז אנחנו צריכים אירוע מרכזי, איזשהו ראש השנה כזה שלנו, ובעיניי RFA חזר למקומו בהקשר. אוקיי. והוא קורה, וכל שנה באמת מנסים גם לקחת לקחים ולעשות אותו יותר טוב, ויש שנים שבאמת היו שנים שהן אפיות ועל הכיפק, ויש שנים פחות. אם נסתכל, ואני אשאל שאלה כמנחה כרגע, שזורק אליכם שאלה, מה המרכיבים העיקריים, החשובים, שצריכים להיות בתוך הדבר הזה, כדי שתהיה תחרות מוצלחת? כדי שתהיה תחרות שהיא גם משרתת את הספורטאים, מלכתחילה כי הם המנוע, גם את הקהל, גם את הקהילה וגם את המפיקים, נקרא לזה. מה צריך להיות בתוך התחרות הזאת כדי שתהיה תחרות טובה? מה מגדיר אותה? מדיה. מדיה? מה? הכל. שיווק, תקשורת עם הקהל? בסוף, יכול להגיד, לא, עכשיו מהאפילייט ליג שהרגענו, בסוף הכל יושב על מדיה. כל מהלך שאנחנו נרצה לעשות שנה הבאה בשביל להגדיל, לשפר, להפוך את זה לטוב יותר, זה יושב על מדיה. ברמת להביא ספונסרים, אם אין לי מדיה מאוד חזקה, חשיפה מטורפת, להראות לספונסרים, בואו, תראו מה עשינו שנה שעברה, בואו תהיו ספונסר, אתם תקבלו את כל החשיפה הזאת, וזה מגיע מתוך מדיה, אני לא אוכל להביא ספונסרים טובים שיתנו עוד תקציב, שעם התקציב הזה אני אוכל להביא ציוד מטורף, או דברים מגניבים שיהפכו תחרות לעוד יותר נצפית ועוד יותר. וברמה... וגם אנשים, בסוף לחבר אנשים, זה גם מדיה. כאילו, שאנשים ירצו להתחרות, ירצו להיות חלק מזה, זה מדיה. ברמה המקצועית, להביא אנשים מחו"ל, הייתה טעות? לא. כאילו, זה היה שיפט. זה היה שיפט להפוך את התחרות הזאת כזה משהו מאוד ישראלי למשהו, מה שאנחנו רואים היום בעולם עם כל שאר התחרויות, אתה יודע, French Throwdown. תחרות של, ברור לכולנו שזה תחרות של צרפת, אבל בוא, כמה אנשים מחו"ל מגיעים לשם, תראו. אני גם לא חושב שזה היה טעות, זה דבר רע. אבל אני כן חושב שוולד צודק בהקשר הזה של המדיה, המדיה מניעה הכל, מתחילה, אנחנו רואים את זה גם בעולם, מ-2018 שהייתה את הדעיכה, עד 2020 שפיטרו בעצם את סבם וכל הצוות מדיה, כל השיווק והמיתוג של קרוספיט השתנה לרעה, אבל אני חושב שבשביל, גם המדיה זה קודם כל, זה בסיס, זה נכון לכל דבר שאתה עושה, זה לא נכון רק ל-RFA, אבל אני חושב שלי חסר המרדף אחרי התוקף של הטענה, של הבן אדם בכושר הטוב בישראל, אוקיי? זה משהו שבעיניי צריך לחזור טיפה יותר, כי הוא מוכיח אותנו, את האפילייטס, הוא מוכיח את המתודולוגיה שלנו, הוא מוכיח את מה שאנחנו רוצים להגיד, אגב, גם במדינה כמו ישראל, בטח עם צבא, דיברנו על תהליכים שקרו בצבא בהקשר של הכושר, פה מתאמנים האנשים שרוצים להיות בכושר הכי טוב. וזה משהו שזנחנו אותו טיפה לדעתי בשנים מסוימות, בשביל הספקטיקה, השואו, הלוגיסטיקה, כן? הווירטואוזיות. לכושר גופני יש הגדרה, אם אנחנו רוצים למדוד אותה כמו שצריך, הפריטים של המבחן צריכים להיות מדויקים. משתדלים לעשות את זה כל שנה, לא תמיד זה הולך, אבל אני מרגיש שאין מספיק רצון לתת את הקליים הזה יותר. אוקיי, מעניין, זאת חשיבה שצריך לעלות למעלה, גם למנהל המקצועי של השנה. נקודה טובה.
טוב, גייז, אנחנו כבר עוד רגע שעה בתוך ההקלטה, ונראה לי שזה יופי של חומר שזרקנו. אם יש לכם איזושהי סגירה או איזשהו last words כאלה, לפני שניקח את הפרק הזה. אני יודע, כשהרמה תעלה, כולם צריכים להיות חזקים יותר. גם נכון. אתה יודע, מתי אני אתחרה בערב? שיהיה מאסטר דבר 60 איתי. פלוס. אתה הוא כל פעם מתחיל, הוא אומר, טוב, תשמע, ולד, השנה אני נכנס לערפל, הוא מתחיל קצת ליווי איזה חודש, כזה מתחיל קצת לזוז, זה, פתאום אומר לי, תשמע, יש לי פה פרויקט חדש, אני בדיוק מתחיל לעשות שיפוץ בזה, וזוב, טוב, עזוב, השנה לא יקרה, אני חוזר לבני קבוצה 3 פעמים בשבוע. כל הזמן רודף אחרי הכסף. אני רוצה להגיד אולי לספורטאים, שבעיניי היה שיפט גם בספורטאים, אני חושב שהספורטאים, הרבה מהם גם מאמנים, והם צריכים לדעתי יותר לשתף פעולה, זה קורה גם בגיימס עכשיו, אתם רואים כל הברוט בויז וזה, עושים תוכן עם קרוספיט, לשתף פעולה. אני חושב שהדבר הראשון שוולד אמר כמדיה, זה הסיפורים של הספורטאים, הליווי שלהם לאורך השנה, אז אם אתם מתכננים לעשות דבר כזה, שספורטאים ישתפו פעולה, שנעקוב אחריהם, יש סטורי ליינס מאוד מעניינים, הסצנה התחרותית בארץ כן מתפתחת, זה אינטרס של כולם. ג'וס תמיד יש, תמיד יש. מי שרוצה להתעסק בזה. אנחנו אחרי האפיליאט ליג רוצים להביא את קרוסט אילת וקרוסט נמל לפודקאסט ולתת להם כאילו כזה בלי... לריב. לריב, כן, לריב, פשוט לריב. שאיליה וסטס ילכו מכות וזה. אסור לתת מיקרופון לזה. לסטס. לסטס. בוא שילכו מכות, שיעשו ג'ו-ג'יטסו. האמת, איליה וסטס, אחי, אני מוכר כרטיסים לכזה דבר, זה אירוע. לא נורא, לא נורא הקטגוריה, זה לא חשוב אם אתה יותר חזק, חשוב כמה אתה משוגע. טוב, חברים, היה לי מאוד מאוד כיף להרגיש זקן איתכם שוב. תודה רבה על הידע ועל הדעות שלכם. זהו, אז אנחנו ממש מתחילים לגלגל ולשחרר מידע על RFA 2026, ממש בקרוב, בשבוע הקרוב כבר ישוחררו כמה פרטים מעניינים. Stay tuned, שוב תודה. חברים, ויאללה, נתראה בקרוב. יאללה.